החלטת בית המשפט החלטה דרמטית. בית המשפט קבע שה-IDB פיתוח במצב קשה, יש הרבה סימני אזהרה, לכן הוא קבע, הוא עצר את התשלומים, קבע שהחברה לא תשלם כרגע תשלומים לנושא על פי בקשתנו, ובנוסף הוא קבע שהחברה חייבת לממש את החזקותיה בכלל ביטוח עד ליום 25 לאוגוסט, זאת אומרת בתוך זמן קצר. אני חושב שהתקופה שהשופט קצב למכירת כלל ביטוח היא קצרה ומאתגרת, אבל אנחנו נשתדל לפעול ולעמוד במשימות כפי שהשופט הכתיב לנו.